על ארכיון השואה גנזך, שמעתם? ברחובותיה של בני ברק מסתתר לו ארכיון גנזך קידוש השם, שפועל כבר למעלה מ-60 שנה, במטרה לאסוף סיפורים, עדויות וזיכרונות ולהנציח את השואה. אנחנו נמצאים כאן בגנזך קידוש השם, שהוא מכון שהוקם על רקע השואה, במטרה להראות לדורות הבאים את גבורת הנפש היהודית. בארכיון שמורים בין 300 ל-400 אלף צילומים, כ-4,000 ספרים, ובבעלותו עשרות רבות של סרטים דוקומנטריים המבוססים על כ-3,000 עדויות שגבו. הארכיון הוקם על ידי משה פרגר בביתו, מיד אחרי השואה. הוא יצא למחנות העקורים וראיין מאות רבות של ניצולים, חיבר ספרים, כתב מאות רבות של מחקרים ומאמרים. אז אנחנו המשכנו לאגור חומרים מכל המקומות שרק ניתן. הארכיון מתכונן בימים אלה לקראת העברתו למוזיאון במרכז החדש של בני ברק, מרכז BBC, בו יציג בתערוכות את הממצאים ואת החומרים הרבים שאסף במהלך השנים. כל החומרים הללו יונגשו לציבור באמצעים של באתר שלנו. חוץ מזה, מקווים שבקרוב נוכל לעבור למשכן החדש. כדור שני לשואה, הרב דוד סקולסקי, מנהל הארכיון, חש תחושת שליחות בניהולו ופיתוחו, וקביעת העדויות של כל יהודי באשר הוא. כשהיטלר אמר באחד מנאומיו, אם ישרוד יהודי אחד בחיים, הפסדתי את המערכה, אנחנו רוצים לראות אותו, מי זה שהקריא להיטלר. מי זה שגרם שהרייך בן אלף השנים לא יחזיק מעמד, ונצח ישראל לא ישקר. למטרה זו הקימו את זה.